דוקטור ענבל קדמן נמצאת איתנו כאן, מומחית ברפואת משפחה ואסתטיקה רפואית, שלום. דיברנו על פורים, והרי ההקשר. באתי להיות הפארטי פופר, אני קצת עצובה. אני היום, רק היום, הגוזל שלי בין השנתיים וחצי, שיהיה בריא, לקח את האלה של הלא יודע מה, והתחיל ליד אמא שלו באיפור, איך קוראים לזה בטואלט? אני מקווה שיש לה איפור איכותי. זהו, השאלה אם הוא לקח את האיפור של אימא, הוא לקח את השנל, או שלקח צבעי גואש. הוא לקח את האלה של הפורים. כן. שזה טוב או לא טוב, זאת השאלה. בגילאים האלה לא בוא נתחיל מזה ככה. נגיד שזה רק יום אחד, ואפשר להתאפר, ואני לא רוצה להיות על זה. אבל ככל שהגיל יותר קטן, כמה שפחות פנים, וכמה שפחות קרוב לעיניים. זה אחד, תכף נדבר על עיניים. דווקא תקע בעיניים. לגמרי, וגם אנחנו יודעים שילדים קטנים מאוד אוהבים ציורי פנים. נכון. עד גיל שנה עדיף פחות, ואם כן, אז בדברים יותר איכותיים. בואו נדבר שנייה על שני נושאים חשובים, ואז נדבר יותר לרוחב אם תרצו. כן. עיניים. אז לא עדשות צבעוניות, זה לא טוב לעיניים, וכל דבר שמתקרב לעיניים בגילאים קטנים יכול לעשות הרבה בלגן. זה לא כמו יובש בעור, זה שריטה בקרנית. מה זאת אומרת כל דבר שמתקרב? העיפרון, הציוד. והעדשות, כן, עם זה כמה שפחות ריסים מודבקים. על איזה גילאים אנחנו מדברים? מתחת לשנתיים בכלל לא. טוב, מי שם ריסים מודבקים מתחת לשנתיים? ועד 9, מה שרואים במיון, רואים במיון. ועד 9, כמה שפחות קרוב לעיניים, אם אפשר לא להתעסק בכלל. אוקיי. מעבר לזה, אנחנו רוצים רגע לדבר על אוכלוסיות יותר מיוחדות, כמו ילדים יותר רגישים, אנשים עם אלרגיה, ילדים שסובלים מאסתמה של האור, יש עכשיו יובש וכל הילדים מסתובבים עם מלא יובש. ילדים כאלה, אם מעבירים ביניהם נברשת של איפור מאחד לשני, מזדהמים בשניות, כי האור הוא לא שמור וחיידקים עוברים למטה. אתם יודעות, כולכם מתאפרים הרבה בחיים, זה מעביר חיידקים, דמודקס ופטרות, אז כמה שפחות להעביר. אם אפשר לחטא אחד מהשני, מצוין. בכלל, באופן כללי, אם אפשר לפני הרבה לחוט. כשמסירים, להסיר טוב, ולשים אחר כך הרבה לחוט. ילדים עם אלרגיה, ובכלל, אם מחליטים לעשות איפור שהוא איפור מסיבי, אז עם חומרים שהם טבעיים, אם אפשר, כמה שפחות כימיקלים, יש ירוק זרחני טבעי למי שמתחפש לענק הירוק או לחייזר? שואלת בשביל חברה, לענק הירוק? קחי תרד, כן. אפילו מסכת אבוקדו. תורידי אחר כך. אבל כן, אם אפשר חומרים יותר מינרליים, כי הם חודרים פחות, יותר טבעיים, כמה שפחות דברים כאלה פשוטים שקונים... איפה משיגים דברים כאלה? כי לרוב אנחנו הולכים לחנות השעשועים הזאת, או לצעצועים שעשועי הילד. אז כן, זה גם בגלל שאנחנו יודעים שזה איפור ליום אחד, אז גם רוכשים איפור מאוד זול. נכון, אימהות לילדים רגישים עם אסתמות של האור וזה כבר יודעות. למשל קריולה, יש להם קריולה מייקאפ של הצבעים של הילדים, שהם FDA approved והם פחות אלרגיים. מי שצריך יודע, מי שלא, בבקשה לשמור על לא לזהם אחד מהשני. כמה שפיחות איפור שחוסם את הנקבוביות, בטח לילדות ונערות שסובלות מאקנה, זה יכול להחמיר את האקנה לשבוע אחר כך. וואו, זה משנה כמה זמן האיפור על הפנים? בוודאי. ככל שהנקבוביות חסומות יותר, אנחנו מייצרים יותר סבום שלא נפלט, ואז יש יותר שחורים, יותר פיצונים. הרבה לחוט, לנקות טוב טוב וחג שמח. זה הכל? גמרת אותנו. לא, אבל באמת, זה היום הכי שמח, אני לא יכולה... בגדול עדיף... לצורך העניין, לאפר עם האיפור שלי? בוודאי. כאילו עם איפור... בוודאי. כמה שיותר איכותי וכמה שיותר נבדק דרמטולוגית, היפואלרגני, מינרלי, אורגני, כאלה שאתם מכירים על האור שלכם, שאתם רואים שהוא בסדר? אותי מעניין, אמרת מה שרואים במיון. בול! רוצה לדבר? מה שרואים במיון שנשאר במיון, אבל הפעם תספרי לנו על מקרה שאנחנו יכולים ליפול בו. בלי שום... אנשים נורמטיביים, דאגנים. הכי פשוטים. כן. אתמול הלכתי עם הבנות גם לקנות דברים לנהדר, אז יש את הנוצצים הצבעוניים הקטנים שבאים כאבקה ומפזרים אותם. קודם כל הם נשארים לנצח. לנצח בכל מקום, על הטלפון, על השן, על הכל. אבל כשזה נכנס לתוך העין, אז כן, זה אף. זאת אומרת, זה מתפזר באוויר, וכשזה ילד קטן וזה נכנס לתוך העין... בכי.
לא רק בכי, ירדן, זה אנטיביוטיקה, צריך להרדים, צריך להלחש כדי להוציא את הגופזר. זה סיפור. ילדים קטנים קשה להגיע בכלל למצב שאפשר להוציא, כי צריך ממש להרגיע שרירים. אז הפלפליות של הנצנצים, להיזהר. כמה שפחות. מה עוד? מסקרות, שורט, עדשות חד פעמיות, שורט את העין. שורט את העין. קרנית. שאיפות של גוף זר, קטנטנים. עם הקטנים האלה, שאיפות של האף. מה זה הקטנטנים האלה? הנוצצים האלה, יש מדבקות שמדביקים עכשיו על הפנים, והן כמו מסכות, פנינה שנופלת משם ונכנסת לאף. זה למשל משהו שראינו במיון. יואו. אז רואים פנינה פה בצילום? כן, זה רדיו. האם את יכולה לאשר לנו שהשנה יש רגיעה מבורכת בנושא הנפצים, כי מגיעים פחות אצבעות מפורקות? יש רגיעה בנושא הנפצים, ואני רואה גם כתבויות של כיתות וכאלה, חברים, להיזהר, יש ילדים שיש פיטי, זה נראה יותר טוב. טוב מאוד. לפחות זה. השומים הקטנים האלו, שמיועדים גם לילדים קטנים. הנפצי שום שזורקים על הרצפה. הם מסוכנים או לא? כשזה מתפוצץ בפרצוף זה מסוכן, כשזה מתפוצץ רחוק זה לא. כן, זה קטן, זה מאושר אגב. אוזניים רגישות, יש על זה. שום רק למזל, לא בנפץ. תודה רבה, דוקטור קטמן. הדברים האלה, אל תלכי כל כך מהר, תשארי איתנו קצת. אנחנו עוברים לעוד נושא מעניין.